שלום לכולם, ערב טוב, תודה למי שהגיע. אנחנו בערב מאוד אינטימי ואפילו משפחתי קצת. זה סוג של פיילוט, אהלן, זה סוג של פיילוט שאנחנו עושים בעצם בתור חלק מהתנועה הסביבתית בישראל, שמנסה לעודד אנשים, היי! תפסו מקום, בדיוק התחלנו. יעקובס, יוד עין קוף בית סמך, כן. הנה, כתוב פה על הזה. אני מאיה, תודה למי שהגיע. זה עובד? שומעים אותי? לא. מה? לא, אני מחזיקה את זה גם קרוב בגלל הפייסבוק, אבל... טוב, אז ערב טוב שוב. ותודה למי שהגיעו. אנחנו מכנסים את הערב הזה, היום הראשון הוא מפגש ראשון מבין שורה של מפגשים שצלול עזרה להרים בשביל לעודד אנשים להגיע למשרד האקלים שמתקיים בסוף החודש, והאמת היא שפשוט התחלנו לשווק את האירוע הזה השבוע, ולכן אנחנו ככה קצת... בהרכב מעט מועט, אבל אנחנו משדרים את זה בפייסבוק, ואני מקווה שעוד אנשים יענו ויקשיבו וישכילו בפייסבוק. אז ככה, זה שקף שאני פותחת איתו בהרצאות שלי. אני עושה המון הרצאות בפני תעשיינים מכל מיני סוגים, ומזכירה להם למה בעצם צריך לשמור על הים. כי הרבה פעמים יש מין איזה פער כזה בין האנשים שמקבלים את ההחלטות, שנועדו לחסוך, בעיקר שנועדות לחסוך כסף בשבילם בחברות שמנהלים, והם בעיקר אלה שעושים יותר ספורט ימי בטוח ממני, וגם האחרים. יש כאלה שחושבים שאני מאוד מניפולטיבית כשאני מראה את זה, אבל זה באמת לא מניפולציה, אלא פשוט דרך להזכיר למה בעצם אנחנו כאן ומה אנחנו עושים. צלול היא עמותה שנועדה לשמור, רגע, אני עוברת לפה כרוב האנשים בצד השני, אבל לא רוצה להסתיר את השקפים, ואז רואים אותי בטלוויזיה, סבבה. צלול קמה לפני 20 שנה, בדיוק, אנחנו חוגים 20 שנה, וקמנו סביב המאבק לסגירת כלובי הדגים במפרט אילת. במשך 9 שנים הובלנו קואליציה של ארגונים, וזה בעצם היה הפרויקט הסביבתי הראשון בארץ שסגר עסק שגלגל הרבה מאוד כסף בגלל הפגיעה שלו בריף האלמוגים. אנחנו בדיוק חוגגים גם 10 שנים להוצאת כלוב הדגים האחרון, וממש לאחרונה נערך תזכיר של מדענים במפרץ, והשיפור ניכר. רואים את השיפור במצבו של הריף, זה דבר שלוקח הרבה זמן, לטבע לוקח הרבה זמן להשתקם, אבל זה בהחלט ניכר. לא אומרים קדיש על נחל אחיש, זה סלוגן שאני פשוט נורא אוהבת אותו, שמתי אותו, אבל הוא מייצג הרבה מאוד נחלים שאנחנו פעלנו ופועלים כדי לנקות ולהפחית את השפחים. עיקר העבודה שלנו היא להפחית זיהום מגורמי תעשייה, ביוב ופלסטיק. סך הכל, העבודה שלנו לאורך השנים הובילה להשקעה של משהו כמו 10 מיליארד שקלים בכספי מדינה, להקמה של מתקני טיהור שפחים והפסקת הזרמות לנחלים. נחל קישון זה עוד נושא שאנחנו מאוד גאים בו, גם עזרנו ללוחמי השייטת להיות מוכרים כנפגעי הנחל, וגם הפעילות לניקיון הנחל. אלה ההישגים שלנו מהשנים האחרונות. מיכל האמוניה היה מאבק שבמשך 30 שנה ניסו תושבים לסגור אותו. בעצם הרגע שהוא נבנה, הוא היה בלי יותר בנייה ובלי יותר עסק, בגלל איזה פער של 2,000 טון של אמוניה מתוך 12,000 שהיו במיכל, והוא מותר לו להכיל 14,000, לא משנה, אבל על הטכניקליטי הזה, עיריית חיפה כאילו מצד אחד אישרו את ההקמה של המפעל, את המיכל, ומצד שני התחרטו מיד וניסו לסגור אותו מההתחלה. במלחמת לבנון השנייה, המיכל בעצם זוהה כמטרה של חיזבאללה ונסראללה, תודה. ומאז אנחנו בעצם הבנו שצריך להיכנס לזה. זה אמנם לא... ממש לחלוטין ים, אבל בכל זאת זה יושב בתוך נמל חיפה, ומכיוון שהקוטר הוא דונם, והאובי הוא 3 סנטימטר פח בעצם מלמעלה, וזה ממש היה מין מטרה ענקית מאוד מאוד רעילה ומאוד מסוכנת,
אנחנו לקחנו על עצמנו את הובלת הסגירה של המיכל הזה, ובאמת לפני שנה הוא נסגר. אחרי זה, את כל השנה אחרי זה, בילינו במאבקים מטורפים מול חיפה כימיקלים ומול הממשלה, על מה היו החלופות, מה יובילו פה. כל אחד מהמאבקים האלה הם מאבקים מול המון כסף, מול המון כוח, מול המון פוליטיקה, ואני לא הייתי סביבתית כשהצטרפתי לצלול, אני באה מרקע של תקשורת, ממשל, ונהייתי מומחית עם השנים לתשתיות, לאנרגיה, לביוב, להמון המון דברים שלא חשבתי שיעניינו אותי, ולא גיליתי, לא עלה בדעתי בכלל שהם יהיו מאוד מעניינים, שהם מאוד מעניינים. ואני חושבת שאחד הדברים החשובים הם שטוב שאנשים יודעים שיש אנשים מטורפים כמונו שנלחמים על זה כדי שאתם תוכלו לישון בשקט ולהמשיך לעשות את מה שאתם עושים. התמונה הזו זה צולם על ידי עובד של צלול, לצערי כשהפצנו את זה בתחילת הדרך לא שמנו על זה את הלוגו ואני כבר רואה אותה מסתובבת בעולם בלי הקרדיט, אבל זה צילום מצוין של בחור שקוראים לו ניצן מתן, נגר עירוני, זה כל מה שניגר על פני כדור הארץ ולא סופג, נכנס למים, לאדמה, בגלל שהאדמה מכוסה בבטון ומלט, והסיפור של נגר עירוני הוא אחד הגורמים המזהמים ביותר היום לים ולנחלים, וגם אנחנו עזרים מאוד מאוד פעילים בלהפוך את הדבר הזה לנושא שהוא מרכזי היום בכל תחומי התכנון והבנייה, שמקודמת בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית, ואנחנו תכף נדבר על זה, בלי שמתייחסים לזה כמו שצריך, וזה גם מאבד לנו המון המון מים. וחוק השקיות זה חוק שאנחנו עזרנו לקדם אותו בשיתוף עם המועצה לישראל יפה, בעצם ניסחנו את החוק אצלנו במשרד, ואחרי זה עשינו לזה עוד שינויים ושיפורים בעזרת הממשלה. אלה הנושאים שאנחנו מתעסקים בהם היום, ממש בקצרה, ישראל מבזבזת, מדברת על כך שבעצם אנחנו חייבים לשמור כמה שיותר מים טבעיים, כל הגשם המדהים הזה שאנחנו רואים השנה, הכינרת שהולכת ומתמלה, בעצם מהתהום שלנו יבשים, מזוהמים, נהיים מלוכים יותר, יש אנחנו ממש עדיין היום נמצאים במצב שהמים שלנו לא נשמרים, ובמקום להקים עוד מתקני התפלה, מזל שיש לנו מתקני התפלה, אנחנו לא נגד התפלה, שלא תחשבו שאנחנו נגד הכל, אנחנו לא נגד מתקני התפלה, אבל אנחנו כן חושבים שבמיוחד בעידן של שינוי אקלים, שבו מנסים להפחית פלטות לאטמוספירה, כשלכל מתקן התפלה יש צמוד אליו גם תחנת כוח, וגם הוא מזהם את הים, חייבים לעשות איזשהו שקלול של כל, של כל המצב, ולוודא שהם משתמשים במקסימום המשאבים הטבעיים, שהם גם בריאים יותר וגם זולים יותר, ולא צריך לקנות אותם באותם המחירים של מים מותפלים, ולתקן ולסדר את משק המים בצורה יעילה יותר. יש המון הזרמות של ביוב לנחלים, עדיין, גם נחי שלפני רגע התגעתי בסלוגן, עדיין מזוהם, גם בירקון, גם בקישון, גם בחדרה, גם בסורק, איפה שלא מסתכלים, מאוד מזוהם, זה דבר שאנחנו מאוד פעילים בו. יש לנו קמפיין עולמי, שאנחנו בעצם עושים אותו למען הצלת אלמוגי ים סוף, מכל אלמוגי כדור הארץ, האלמוגים שלנו בים סוף הם הכי עמידים בפני שינוי האקלים, אם אתם מכירים את התופעה של בליצ'ינג שיש, של אלמוגים שהולכים ונהיים לבנים יותר בגלל שינוי האקלים, אצלנו בים סוף איזושהי מוטציה גנטית בעצם שומרת עליהם, ולכן צריך לשמור עליהם עוד יותר מפני זיהום, כי בפני זיהום הם לא עמידים, ואפשר למנוע את זה, והם יכולים להיות בעצם השמורה האחרונה על פני כדור הארץ לאלמוגים. קידוחים ימיים לא מפוקחים, אנחנו תכף נרחיב על זה קצת יותר, אבל כל הנושא של קידוחים ימיים זה נושא שמאוד מעסיק אותנו כבר הרבה מאוד שנים. אנחנו לא נגד הגז, יש סקלות שונות של השיח הסביבתי, יש את אלה כמו שמיקי חיימוביץ' העלתה על משלה האחרונה של Keep it in the ground, זה בעצם מחשבה, זה דבר שמעיד על השכלה סביבתית מוגברת, כי העולם בעצם מדבר על כך שצריך להפחית את הדלקים הפוסיליים, הדלקים פוסיליים זה גז ונפט, אבל אנחנו מבינים שקודם כל חייבים לעצור את השימוש בפחם ומזות, ולכן אנחנו לא נגד הגז, אבל אנחנו נגד איך שמנהלים את הקידוחים בים, בצורה מאוד מופקרת, תכף נדבר על זה. פלסטיק חד פעמי זה נושא עצום, מפגע עצום בארץ, ונושא שאנחנו מאוד מרכזיים בו, והמשרד להגנת הסביבה הוא משרד שהיה אמור להיות המשרד הכי חזק מבחינתנו, גם משרד שפוליטיקאים נלחמים עליו כדי לייצר לעצמם איזושהי פוזיציה של מנהיגות בארץ, מתוך הבנה שרוב הציבור הנושא הזה מאוד חשוב לו.
חלק גדול מהציבור, אני לא יודעת אם רוב הציבור, זה התפקיד שלנו, זה להפוך את זה לרוב הציבור, היום חלק גדול מהציבור, ואנחנו רואים לעומת זאת שבמשרד האוצר מקצצים להם בסמכויות ובתקציבים, חסרים למשל 12 פקחים רק ליחידה הימית בנושא של הקידוחים, שאת זה הם לא מוכנים בשום פנים באופן לשים. צלול בנוסף לזה גם מפעילה את מגיני הים, מגיני הים זה רשת פעילים, מתנדבים, שמשתתפים בהפגנות ובעצרות וכותבים חומרים ואנשי מקצוע שעוזרים לנו מתחומי המקצוע השונים שלהם, המון הפגנות, המון ניקיונות חופים, המון פעילויות הסברה, ואני מציעה ומזמינה את כולם להצטרף אלינו לדבר הזה, זה עוד קצת על מגיני הים, יש לנו הסברה בסופרמרקטים. ים המלח זה נושא מאוד חשוב ומאוד כואב, שמיד כשהצטרפתי אצלו לפני 7 שנים, זה הדבר הראשון שרציתי לקחת על עצמי, הבעיה העיקרית היא שאף אחד לא יודע מה הפתרון הנכון כדי להציל את ים המלח. עשינו לפני שנה בערך מפגש של כל ארגוני הסביבה ביחד, כדי לחשוב איך אנחנו עושים קמפיין משותף לדבר הזה, ואם היה לנו מה להגיד לממשלה, בואו לדרוש, זה מה שאנחנו דורשים כדי לעשות, היינו עושים את זה. יש פה בעיה רצינית, צריך לעשות את זה. הבעיה העיקרית של כל נושא הסביבה ובכלל, זה כסף. וארגוני הסביבה משוועים לכסף, אם היו לנו עוד כסף, היינו יכולים לטפל גם בזה, לצערי הרב, אנחנו לא שם. שוב, אין פתרון. אבל מה שצריך לעשות, זה להשקיע ביותר מחקר כדי למצוא את הפתרון, ולהביא את מיטב אנשי המקצוע מכל העולם כדי ללמוד את העניין הזה, כי לא יכול להיות שאין פתרון בכלל. גם אם אנחנו מחליטים שממלאים נניח יותר מים בכנרת ומשחררים יותר כדי לשחרר לים המלח, זה גם פתרון בסוף מיטבי, וגם בתעלת הימים זה אמור להיות חלק מהפתרון. יש כל מיני פתרונות, אבל אף אחד הוא לא המיטבי. מה עם פרויקט תעלת הימים? הוא לא רלוונטי בכלל? הוא רלוונטי, ואנחנו מאוד עוקבים אחר, אבל אני לא אכנס לזה, אני יכולה לספר לך על זה בשמחה אחר כך, זה פשוט עוד נושא גדול. השיטה והמתודה שלנו בעצם היא שאנחנו מזהים נושאים, יש בלי סוף נושאים, איפה שאנחנו לא מסתכלים, שום דבר לא מנוהל כמו שצריך, ולכן אנחנו הרבה פעמים או בעקבות פניות ובאיזשהו מידע ראשוני, או סתם מתוך איזושהי מחשיבה שלנו, מזהים נושא, כותבים עליו עבודה, מחקר, הרבה פעמים עושים את זה עם המומחים הכי גדולים שעובדים גם עם הממשלה, כדי שלא יגידו לנו שאנחנו פופוליסטים ולא יודעים על מה אנחנו מדברים, וכל מה שאוהבים להגיד על הארגונים, אנחנו משתמשים עם אנשי המקצוע והמדענים שעובדים עם הממשלה, כדי שמלכתחילה נקודת המוצא שלנו תהיה זהה לממשלה. עם העבודות האלה אנחנו בעצם גוזרים גם המלצות מדיניות, מה צריך לעשות, איך לעשות את זה אחרת. הרבה פעמים אני משווה אותנו לקשר בכדורגל, ואני לא מבינה גדולה בכדורגל, אבל הקשר בכדורגל הוא זה שמבשל את הגולים. כי בסוף מי שיודע להבקיע את הגול, היחיד שיכול להבקיע את הגול, הוא הפוליטיקאי או המדינאי, שיש לו את הסמכות לקבל את ההחלטה, להעביר הצבעה בממשלה, לכתוב, להעביר את הצעת החוק, שהרבה פעמים ארגוני סביבה או ארגוני חברה אחרים הם אלה שבעצם כותבים אותם. עם זה אנחנו הולכים לכנסת, לכנסים, להרצאות, לאירועים, מייצרים הפגנות, הולכים לבתי משפט לפעמים שצריך, אבל זה בעצם המסגרת שבה אנחנו עובדים. עכשיו פה אני רוצה לדבר איתכם גם על שינוי אקלים. שינוי אקלים זה דבר שיחסית לא מדברים עליו בארץ. אני אישית אומרת לכם שאני לפני שנה לא הלכתי למצעד האקלים, והשנה אני אחת המתאבדות על הדבר הזה, כדי שמצעד האקלים יהיה כמה שיותר מוצלח וכמה שיותר חזק, כי קורה פה משהו הרבה יותר מהיר, הרבה יותר חזק, הרבה יותר מדאיג, בכל מה שקשור בשינוי האקלים, ובפער בין מה שצריך לעשות כדי להתמודד ולהציל ולשמור עלינו, לבין זה. אז זה עשו בכאן סיכום קצר. זה מקליפורניה, אבל הם לא הזכירו את זה אחר כך בסרטון. אז עשינו תקציב, על השנה שאולי תזכר, כשנת שינוי האקלים, והיה 20 שניות של ההצלות הללו, חודש אחר חודש. Now to a dire warning about climate change. According to a new report, experts say that we have until 2030 to avoid catastrophe. First time to support the kids, she starts to picture us, you know, on the Sahara. Heat coming from Africa to the temperatures of Europe to the all-time high of the weekend,
אני לא הייתי סביבתי לפני שהתחלתי לעבוד בצלול, הביאו אותי לצלול בגלל שיש לי רקע בתקשורת, בקמפיינים, כדי להפוך את נושא הים לנושא שיותר מדברים עליו. אני חושבת שתסכימו עם שמדברים יותר על הים היום, גם לנו יש חלק בדבר הזה, אבל הנושא של שינוי האקלים הוא פשוט מואץ ומפחיד, ואנחנו רואים שבעלי חיים הולכים ונעלמים, הם פשוט לאט לאט, אבל בטוח, לא כל כך לאט, מהר מדי אפילו, בעלי חיים הולכים ונעלמים, סתם דוגמאות, מספרים, הראיות ירדו ב-80% מאז שנות ה-60, צ'יטות ב-65%, פילים ב-70%, ג'ירפות 40%, זה מספרים מטורפים. מה שזה אומר, שהילדים שלנו, שלכם, אם הם רוצים, אם הם ירצו לראות בעלי חיים, כשהם יהיו הורים, זה יהיה רק ללכת לגן חיות, או בסרטים ובטלוויזיה, כי לא יהיו בעלי חיים יותר בטבע. מה שעוד זה אומר, שאת כל הטיולים שלכם ואת כל הזמן האיכות שלכם, במקום לנסוע לוורשה וללונדון ולא יודעת מה בשביל שופינג, שזה גם מזהם את העולם וגם מכלה את כל הצרכנות וכל העניין הזה, עדיף לנסוע לראות טיולי טבע, כדי לצבור את החוויות ואת הזיכרונות האלה, לפני שהם מאוחר מדי לראות את זה. וזה לא מאוחר לעצור, ובעצם זה המסר המרכזי שאני רוצה, זו הרצאה אופטימית, שתדעו, ההרצאה הזו היא אופטימית, כי המסר הוא שלא מאוחר לעצור את האסון. זה נשמע נורא מפחיד, אבל אני לא הייתי מתאבדת על זה ככה, ולא הייתי מקדישה את כל הזמן שלי לנושא הזה, אם לא הייתי חושבת שיש מה לעשות, ולא הייתי מאמינה בציבור בארץ שיכול לעזור לעשות את זה. הקצב של ההיעלמות של החרקים, זה כאילו נשמע איזוטרי, כולם כבר מכירים את העניין הזה של הדבורים, שדבורים צריכים את הדבורים בשביל העיבוק של הטבע, אבל כל שאר החרקים, באופן קלאסי, הג'וקים והיתושים הם היחידים ששורדים, נהדר, אבל כל השפריריות והחיפושיות והפרפרים, כל מה שאנחנו מכירים בעצם בטבע הולך להיעלם, ואנחנו רואים כבר היום את המספרים האלה יורדים. האזור שלנו אמור להפוך למדבר, מדברים על כך שאנחנו נהיה 4 מעלות חם יותר ממה שיש היום כבר. והיום תסכימו איתי די גיהנום בקיץ. ובין הגורמים לזה זה כותלי חרקים, צמצום השטחים הפתוחים בין הערים ובתוכן, תאורה מלאכותית שהורגת את כל הטבע, משבשת להם את כל המנגנונים, ושינוי האקלים. ושוב, יש מה לעשות עם זה. וכשאנחנו מדברים על שינוי האקלים, הדבר משפיע עלינו, על הגוף שלנו, על הבריאות שלנו, גם על בריאות גוף וגם על בריאות נפש. אנחנו בסוף חלק מהטבע, אנחנו חלק מהמנגנון הזה, ונורא חשוב לזכור את זה. יש היום תורות שלמות ביפן, למשל, שמדברות על החשיבות של אמבטיות עציב, קוראים לזה, בשביל החיבור של הגוף, בעיקר והנפש, בעיקר בשביל ילדים, בשביל קשישים, בשביל אוכלוסיות בסיכון, הן אלה שצריכות חיבור לטבע, וזה אומר שצריך גינות בערים עם עצים. עצים זה דבר אקוטי. אני אשכרה הפכתי מחבקת עצים, אבל אני
מבינה כמה הם חשובים פיזית הבריאות שלנו. אז אנחנו מדברים על הבריאות גוף גם של תנועה. אם אנחנו יושבים יותר ויותר שעות באוטו, אז אנחנו גם חשופים לזיהום האוויר שמכוניות גורמות, וגם אנחנו לא מזיזים את הגוף שלנו. יש הרבה יותר מדי מחלות היום שאנשים חולים במחלות שאפשר למנוע אותם, אם שומרים על הסביבה האחרת, אם מטפלים בסביבה האחרת, צריך להתייחס בכלל להגנת הסביבה כאל רפואה מונעת. ובמקום לדבר על בתי החולים שקורסים, עדיף לדבר על השקעה בשמירה ובהגנה על הטבע, וכך גם נרוויח את איכות החיים וגם נמנע את המחלות. הפקרת הסביבה היא הפקרת החיים, בקיצור. זה נוגע גם בתחום האנרגיה והאדמה, החקלאות, איך שאנחנו מגדלים את האוכל שלנו, איך אנחנו מייצרים את ההדברה, כל הנושא של השקיה, איזה סוג של מים, האוויר, שזיהום האוויר הוא נושא עצום. והמזון, מזון הוא אחד הנושאים הכי חשובים, כי כולנו צורכים אוכל בלי מזון, מה? זה גם מזון מתועס, וזה גם אנחנו זורקים המון אוכל, ולא חושבים על כמות, נכון. אבל יש פה גם את העניין של הבריאות שלנו, מבחינת מה אנחנו אוכלים, מבחינת סוכר ומלח וכל הדברים האלה. וגם אנחנו פשוט זורקים כמויות מטורפות של אוכל. יש אצלנו את החיבור בין תרבות לפתוח את השולחן ולראות נדיבים מצד אחד, ותסביכי שואה מצד שני, וביחד זה קטסטרופה בפני עצמה, וכמויות האוכל של נזרקות, כל פעם שאתם זורקים עגבניה מלפפון, תחשבו על כל הדרך שהייתה צריכה לעשות, שהם היו צריכים לעשות מבחינת המים, והאדמה, והשינוע, וכל התהליך, ובעצם אנחנו זורקים פה משהו הרבה יותר גדול. ואז אנחנו מאוד מגיעים לישראל, כי כאילו כל זה לא מספיק בעייתי, בישראל אנחנו מדברים על כך שהולך להיות פה צפוף כמעט פי שניים ממה שצפוף כבר היום, זאת הסיבה לזה שיש את כל ההיסטריה הזאת של הבינוי המואץ, מדינת ישראל ממשיכה לשלם לאנשים לעשות ילדים, זה יש ארגון שלם בפני עצמו שקוראים לו צפוף, שפועל הדבר הזה, צפוף וצלול, דרך אגב, שימו לב, אנחנו כאילו צחקנו על זה שאנשים עוד התחילו להתבלבל בני, אנחנו בדיוק כאילו שזורקים מטבע לאיזה צד זה ייפול, אנחנו הולכים להיות מדינה צפופה ומכוערת ומזוהמת ועצובה, או שאנחנו הולכים לעשות את הכל בפיתוח, שיהיה גם פיתוח בר קיימא, פיתוח אירופאי, כי מה לעשות באירופה יש בכל זאת סטנדרטים יותר גבוהים, ופיתוח צלול. אז זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו, נימבי, זה מין שם גנאי שהומצא על ידי תעשיינים ועל ידי ממשלות, not in my backyard, מדבר על כך שאנשים בדרך כלל מתחילים את ההתנגדות שלהם ממשהו קרוב לבית, מנחל, מאסדה, מכביש, מכל מיני דברים שזה הדבר הראשון שהוא הטריגר הראשון, אבל ברגע שאנשים הופכים לפעילים, הם מתחילים להיות חשופים לכל התמונה הגדולה, וברגע שיודעים אי אפשר להימלט מזה, ואני מצטערת, אבל אני מקווה שגם אתכם, אני אכניס לכם את הדודה הזה פה היום, כי אסור להמשיך להתעלם, כי יש מה לעשות, ואת הדבר הזה צריך לעשות עכשיו, כי ככה נראה העתיד שלנו בצפיפות, בפקקים ובבתי חולים, ואפשר, צריך למנוע את זה, ואנחנו נמצאים פה במצב הזה היום, ממש רגע לפני שכל הבולדוזרים עולים כדי להקים את כל הבניינים והשכונות, שמתוכננות מתחת לכל ביקורת שמקדם שר האוצר כחלון. כולנו הולכים להיות חשופים בכל זמן לסיכונים של זיהום, לקרינה, ודווקא בגלל זה צריך שיהיה לנו משרד הגנת סביבה מאוד חזק, שיהיה מלא הרתעה ופיקוח, וכמו שאנחנו לא נוסעים מהר ברכבים, בכבישים, לא בגלל שאנחנו, באמת, אני מאוד אוהבת לנהוג מהר, אני מודה, אבל אני מפחדת שיתפסו אותי, והנושא של הפיקוח וההרתעה, זה מה שגורם לי לא לנסוע 120, אלא לנסוע 90. ואותו דבר אנחנו צריכים לעשות כאן, כלפי כל גורם מזהם, לא לאפשר לאף אחד לעשות מה שבא לו, ולצערי זה מה שקורה, אנחנו רואים את זה בהמון דברים בתעשייה בכלל. אלה השימושים המסורתיים שהיו בים, אנחנו בכל זאת ארגון צלול, הוא ארגון ששומר על הים, באופן, כל נקודת המוצא שלנו היא דרך שמירת הים. היום יש לזה המון המון שימושים חדשים והמון איומים חדשים, מתקני התפלה ומרינות ומעגנות וקידוחים ימיים ואיים מלאכותיים, וכל הדברים האלה, חלקם כבר מקודמים היום, חלקם כבר או בתכנון, וחייבים להסתכל על הכל בצורה הוליסטית ולהבין את ההשלכות של כל הדברים האלה. שוב, אנחנו לא נגד פיתוח, אנחנו לא נגד קדמה, אנחנו מבינים שזה מה שצריך, שאלה היא איך עושים את זה. נושא של אסדת לוויתן הוא נושא החם בחדשות, כולם מכירים, כן קרוב, לא קרוב,
האסדה היא שאלה אחת, היא סוגיה אחת בתוך כשל עצום של הקידוחים הימיים בים. זה מודעות שלנו שרצות עכשיו בעיתונים, בעצם מדברות על כך שאין שום פיקוח סביבתי על הנושא של קידוחים ימיים, לא דורשים מהם ביטוח כמו שצריך, ולא ערבויות כמו שצריך, ולא סטנדרטים סביבתיים מחמירים. אנחנו רואים שלוקחים את התעשייה המזהמת והמסוכנת ביותר בעולם, ומנהלים אותה כמו במקום, כמו באפריקה. זה כאילו, אנחנו פשוט מדינת עולם שלישי, אנחנו מוצאים את עצמנו במין מסדרון כזה של שירות ותעשייה ותשתיות בשביל סין, שמשתמשת בנו בתור מעבר בדרך לאירופה. גם הסינים מתייחסים לאירופה, וגם האמריקאים מתייחסים לאפריקה, לא לאירופה. מתייחסים בתור משהו כזה שאפשר לעשות מה שרוצים שם, משאירים, לוקחים את כל המשאבים ומשאירים את הזיהום. חוק אזורים ימיים זה בעצם החוק שגרם לנו להצטרף לשומרי הבית בקמפיין המצוין שלהם בעד הזזת האסדה, ובעצם מה ששומרי הבית עשו, אנחנו ניסינו לעשות לפני, לייצר את המודעות לצורך לשמור על הים. שוב, העניין הזה של מסר אחד מול התמונה הגדולה, זה הייתה ההצלחה של זה, אבל חוק אזורים ימיים מדבר על כך שצריך לנהל את כל המכלול של המים הכלכליים של מדינת ישראל, בצורה כמו שמנהלים את מדינת ישראל עצמה. זה בעצם המפה החדשה של המדינה, זה היבשה והים, וצריך להסתכל על כל אותו דבר. ואת עומק הים אצלנו היום מנהל רק הממונה על נפט במשרד האנרגיה. והלקח הראשון שהיה אחרי אסון מפרץ מקסיקו, זה שחייבים להפריד את הסמכויות בין מי שהתפקיד שלו זה לפתח את התעשייה ולעודד אותה, לבין מי שהתפקיד שלו זה לשמור על הים מפניה. ואצלנו אין את זה, ומשרד האנרגיה מסרב בכל התוקף לעשות את זה. אסון מפרץ מקסיקו זה מקרה קיצון. הוא אסון שכיסה שטח שיותר גדול משטחה של מדינת ישראל. ככה זה נראה במפרץ מקסיקו, זה אנחנו. כאן זה מצרים, כאן זה סוריה, זה כל מה שזה כיסה, אנחנו, זה שטח יותר גדול משטחנו, ואנחנו לא צריכים כזה אסון גדול, כדי שאצלנו תהיה דרמה גדולה. הפגיעה תהיה בתשתיות לאורך החופים, המשמעות הכלכלית, רגע, זה, האם אנחנו רוצים להיות ניגריה או נורווגיה? רגע, טוב, אני רואה מבחינת השקפים, לא משנה. נגיע לזה תכף. יש לנו בעיה, כמה בעיות. קודם כל, הבעיה היא ש... הפוליטיקאים שמנהלים את המשרדים הממשלתיים, הם בורים בנושאים סביבתיים, הם בורים ברוב המקצועות שהם מנהלים את המשרדים שלהם, אבל אנחנו רואים שיש לנו חוסר יציבות שלטונית, יותר מדי שרי הגנת סביבה התחלפו, זו התקופה שלי, 7 שנים, אני מנכ"לית עמותת צלול, היה ארדן ופרץ ואקוניס וגבי ואלקין, ואף אחד לא ממש התעניין בנושא. אמיר פרץ ואבי גבי היו השותפים החשובים שלנו לחוק עסקיות, ואמיר פרץ היה הראשון להוביל את הדרישה לסגור את מיכל האמוניה, הוא היה שר הביטחון במלחמת לבנון השנייה, ויודע בדיוק כמה מסוכן זה היה, והוא בעצם היה זה שהוביל את הדרך לדבר הזה, וצריך להוריד את הכובע בפניו, וזאב אלקין היה איש שחתם בסוף על סגירת המיכל, ואנחנו רואים פה, שוב, פוליטיקאים שמנחים את הנושא הזה מתוך אינטרסים, שמסתכלים על חיים שלנו, כאילו שאנחנו במשחק מונופול, שרוצים להגיע עד קו הבחירות עם מספר מסוים של דירות שהם תכננו, לא מעניין אותם בכלל איזה רמה של שירותים יש, איזה רמה של שכונות, עצם העובדה שלא יהיו שכונות שאפשר לנסוע אליהם בתחבורה ציבורית, תחבורה ציבורית זה אחד הדברים המרכזיים שחייבים לעודד במדינה כל כך קטנה וצפופה, בטח ובטח כשאנחנו רוצים להפחית את הפלטות. כל הזמן צריך לזכור את שינוי האקלים מעלינו שרוצים להפחית את הפלטות. העניין הוא, אני נותנת לכם את כל הסקירה הזו כדי שתבינו כמה מאבקים יש בעצם שצריך לקחת אותם בחשבון. אלה הדברים שהמשרד להגנת הסביבה מתמודד איתם. זיהום אוויר, חשיפה לחומרים מסוכנים, זיהום קרקע, זיהום מים ונחלים, זיהום ים וחופים, סיכונים ממשאבי טבע, שמירה על משאבי טבע, קרינה, ריח, רעש, כל הדברים האלה מושפעים מהבינוי והתשתיות, ועל רוב הדברים האלה אין אף אחד שמפקח ואין אף אחד ששומר עלינו, וזאת הבעיה. זה השקף שחיפשתי קודם. המשמעויות הכלכליות של דליפה משמעותית בים, המים שלנו, רוב המים שלנו הם מים מותפלים, אי אפשר להתפיל מים כשיש זיהום ים משמעותי. תחנות הכוח של חברת חשמל נמצאות לאורך חופי הים בגלל שהן צריכות את המים בשביל חלק מהתהליך לקירור, אי אפשר יהיה להפעיל את תחנות הכוח. מדינה משקיעה מיליונים בקידום תיירות וקידום תיירות החופים, היא תיפגע בצורה דרמטית במידה ויהיה אסון דליפה. כל הסחר הימי, 100%, 99% מהסחר של ישראל בכלל, הוא דרך הים,
זה אומר שזה כמו במקרה של שביתה ממושכת בנמלים, לא יגיעו מוצרים לציבור, חקלאות הימית, כל תרבות הפנאי שהולכת וגדלה מאוד מאוד בים, וזה עוד לפני שדיברנו על ההשקעה שנדרשת בשיקום הטבע ובתשלום לשכנים שלנו, אם צריך לשלם לנזיקים. אלה היעדים שקבע האום למה צריך לעשות כדי לעצור את שינוי אקלים. אני עקפתי בעיגול את הדברים שקשורים בתשתיות, זה אומר מים נקיים, ערים וקהילות מקיימות, שותפות להשגת יעדים, הקפדה על איכות החיים על פני האדמה, תעשייה וחדשנות לתשתיות, שמירה על הבריאות, אנרגיה נקייה וברת השגה, שינוי אקלים והחיים מתחת למים. אנרגיה חדשה, נקייה וברת השגה, זה אומר רוח, שמש וגלי הים, ואנחנו במדינת השמש הנצחית מוצאים את עצמנו בקמפיין שבו שטייניץ, בגלל שהוא כל כך להוט לעזור ולקדם את תעשיית הגז, לא רק מתכחש לעובדה שהוא מזהם את הים ומסכן את הים, וכשאנחנו פתחנו בקמפיין על ההפקרה שלהם, הם יצאו בקמפיין בעד הגז, אנחנו לא אמרנו שאנחנו נגד הגז, אבל אתם בטח כולכם מכירים את הקמפיין הענק, שגם חברות האנרגיה הולכות עליו, כמה שגז הוא נקי וחשוב, גז הוא באמת נקי וחשוב, יותר מפחם, אבל הוא פחות טוב מהשאר, וגם עכשיו, עם כל הסיפור הזה שמיקי חימוביץ' דיברה על Keep it in the ground, קיבלנו קמפיין בעצם ששר האנרגיה של מדינת ישראל נגד אנרגיה מתחדשת, שזה הדבר הכי הזוי והכי מופרך שראינו. ואנחנו חיים היום בעידן החד פעמי. הכל חד פעמי, הכל הכי נורא נורא נוח, טלפונים סלולריים אנחנו משדרגים, ומכוניות אנחנו משדרגים, והבגדים שלנו הם כאלה באיכות ממש גרועה, ואפשר לזרוק את הכל לפח, וימי הולדת שלנו, הכל מאוד מעוצב, מאוד יפה, מאוד מקסים, המון קשיות השתייה, המון אריזות של מתנות, הכל בטייק אווי, ואנחנו הגענו לעידן שאנחנו חייבים לוותר על חיי הנוחות לטובת החיים עצמם. כי אם אנחנו לא נשנה בצורה דרמטית את איך שאנחנו מתנהגים לכל הדברים, פשוט החלון הזה של ה-12 שנה ייגמר, וכל מה שאנחנו ראינו שהולך וקורה יחמיר. ואנחנו קוראים לזה 50 גוונים של ירוק. כי לא צריך להיות, להגיד, אוקיי, עכשיו אני, מה עכשיו? אני מפסיק לאכול בשר, כי בשר, למשל, בשר בקר, אני עכשיו לאחד הגורמים הכי בעייתיים, בשר בקר וחלב בקר. כל הגידול של פרות, אני עכשיו לאחד הדברים הכי בעייתיים סביבתית, מכיוון שמורידים יערות ומפנים שטחים בשביל המרעה ובשביל גידול המזון שלהם, וזה עוד לפני שדיברנו על הגזים שהן מייצרות, וכמות המים שנדרשת בשביל לטפל ולגדל את כל הנושא הזה. 50 גוונים של ירוק אומר שכל אחד יעשה מה שהוא יכול בכמה שהוא יכול, ואם כל אחד מאיתנו יפחית ויחשוב על מה שהוא עושה במודעות, זו תרומה מאוד חשובה. וכמו שקשה לנו לפעמים בדיאטה וקשה לנו להפסיק לעשן, ואנחנו יודעים שצריך לעשות את זה כי זה מה שטוב לנו, ואנחנו לא ממש עושים את זה, אבל פה ושם אנחנו מורידים סיגריה אחת, ופה ושם אנחנו בכל זאת מקפידים בריאותית, אותו דבר אנחנו צריכים לעשות גם בתחומי הגנת הסביבה, בצמצום הקניות, בצמצום הצרכנות, אנחנו פשוט חייבים לעשות את זה. ואפשר, יש עוד המון מה לעשות. אז אני פה היום כדי לדבר על זה שצריך להצטרף לתנועה סביבתית, ויש המון מה לעשות. התנועה הסביבתית היא דרך חיים, היא משהו שאנחנו צריכים לדבר עליה כל הזמן. אני מקווה שמשהו מכל מה שאני דיברתי איתכם עכשיו, למשל, יחלחל לכם ואתם תחזרו הביתה ותדברו על זה עם חברים, עם משפחה, עם שכנים, ותעזרו לנו לקדם את זה. כל הנושא של הצרכנות היא מופרעת ממש. אנחנו קונים את עצמנו לדעת, מייצרים המון אריזות, המון השפעה. זה פרויקט של צייר, רגע, זה אמור להיות ככה מסתבר. גרג סגל הוא צלם שצילם אנשים בתוך ההשפעה של עצמם, הוא ביקש מאנשים לשמור במשך שבוע את ההשפעה של עצמם, ואז הוא עשה תמונות, ואנחנו מייצרים כמויות מטורפות של השפעה, ואנחנו צריכים כל דבר שאנחנו קונים, וכל דבר שאנחנו רוצים לחשוב פעמיים ושלוש, אם זה מה שטוב לנו ומה שכדאי לעשות אותו. כל הנושא של הפלסטיק, אני ארוץ על הדברים האלה, אני לא רוצה להיכנס, כל דבר כזה הוא נושא ענק בפני עצמו, אבל צריך, הנושא של פלסטיק הוא נושא אקוטי, בכל העולם יש מדיניות להפסקת שימוש בפלסטיק, אצלנו בארץ אנחנו רואים ממש השבוע, מדיניות חדשה של משרד החקלאות שמעודדת אריזה של כל פריט אפשרי של פירות וירקות בפלסטיק, וגם התברר לנו שכנראה בזן עומדים מאחורי זה בכלל, כי הם רוצים תעשיית הנפט היא הרי זאת שצריכה את הנושא הזה של פלסטיק, רגע,
וגם שופרסל עוטפים את הכל בפלסטיק. הדברים האלה, זה דברים שכבר כל התנועה הסביבתית התגייסה לעצור אותם, בשקף הזה לא שייך כאן. אנחנו רוצים להגיד, זה של כולנו, וצריך לשמור על הכל בצורה אחרת. כי הגרסה הזו של not in my backyard, היום יש פונקציה אחרת שמדברת, אסכולה אחרת שמדברת על כך שצריך yes in my backyard, כי אם כל אחד מאיתנו ישמור על האזור שלו, יעזור לקדם, ויהיה מעורב יותר ופעיל יותר, אנחנו נוכל להבטיח לנו מדינה וחיים טובים יותר. אני לא אכנס לזה, זה איך מנהלים ואיך בונים בעצם עיר טובה יותר. ברצלונה מול לוס אנג'לס, האם אנחנו עושים התחדשות עירונית פנימית טובה יותר, או אם אנחנו מתפרסים החוצה, האם אנחנו צריכים עוד ועוד תלות במכוניות. זה סרט. ברצלונה הרבה יותר טוב. לא התעכבתי על זה, חשבתי שזה מעריך מדי, אני לא אתכנס לנושא של העירוניות. עצים הם מקור לחמצן, הם מורידים את הטמפרטורות, הם מייצרים צל, הם מייצרים אופי למקום, ואצלנו בארץ קורטים אלפי עצים כאילו אין מחר. עכשיו ממש בימים אלו הולכים להתחיל להוריד את העצים הגדולים לאורך ארלוזורוב, עצים בני קרוב ל-100 שנה, אנחנו רואים חורשות שלמות שמורידים אותן, דווקא ככל שאנחנו נהיים צפופים יותר ומזוהמים יותר, כך חשוב לעודד כמה שיותר עצים. כשנוטעים עצים חדשים, שומרים להם מקום ממש קטן במדרכות, נוטעים את העצים הקטנים האלה, הדרדלה ייקח להם לפחות 20-30 שנה עד שהם יהפכו למשמעותיות יותר. בלונדון, שעיר עמוסת עצים, נוטעים עוד ועוד עצים, כי היעד הוא להוריד, הם מבינים שזה מוריד את העלויות של הרפואה, מה שדיברתי איתכם קודם, על ההוצאות הרפואיות, וכך גם אנחנו צריכים לפעול. טוב, אז אני לא אכנס לזה עכשיו. הנושא של מים, של נגר, לא מטופל כמו שצריך, זה גורם לקריסת תשתיות, זה גורם לבולענים, זה גורם לשיטפונות, זה המון המון כסף, זה גם פגיעה בתשתיות, זה גם פגיעה ברכוש, ויש היום בארץ קהילה סביבתית ענקית שלא הייתה כמוה קודם. וזה בעצם בעיניי דבר מדהים, דבר שנותן בי המון המון אופטימיות. שומרי הבית קמו סביב המאבק בנושא מיקום אסדת לוויתן, מטה המאבק לבינוי שפוי, שזה ארגון שאני מאוד פעילה בו ועוזרת להם בהנהלה שלהם, מייצג 55 יישובים בכל הארץ, שפועלים בעצם, אנחנו רואים כחוט השני את אותן הבעיות של חוסר שקיפות וחוסר שיתוף ציבור, והסתרות ושקרים, ותכנון גרוע מאוד של רשויות מקומיות, שאותם אפשר עדיין לעצור. יש דוגמאות להצלחות, ראינו את זה בהרצליה, ראינו את זה בכפר סבא, רואים את הדברים האלה, אבל כל דבר בא רק אחרי מאמץ גדול מאוד. ובמקביל מול זה אנחנו מוצאים את עצמנו מול ממשלה מאוד אגרסיבית, שלא מקשיבה, שרואה בציבור אינטרסנטים, העצרת הסביבתית הכי גדולה שהתקיימה אי פעם במדינת ישראל, עם קרוב ל-20,000 משתתפים, גילמה ביחד את כל המאבקים, גם של שומרי הבית וגם של בינוי שפוי וגם של כאלה שנלחמים נגד הקמת תחנות כוח בכל מיני מקומות בארץ, וכולם ביחד ולא קיבלו כיסוי כמעט בתקשורת, בגלל שבתקשורת, התקשורת מנוהלת היום, שייכת לתעשיינים, ואנחנו מתייחסים למצעד האקלים בתור מפגן הכוח הגדול שאנחנו רוצים לייצר, זה 10 ימים לפני הבחירות, ככל שאנחנו נוכל לייצר פה רעש ציבורי גדול יותר, כשאנחנו הולכים לפוליטיקאים ושואלים למה אתם לא מכניסים את הנושא הזה לסדר היון שלכם, כולם אומרים שזה לא מעניין את הציבור. הציבור לא מתעניין בשמירת סביבה, והמטרה שלנו בעצם היא לקדם, לשנות, לשבור את השיח סביב הנושא הזה שהיה עכשיו עם מיקי חיימוביץ' שוב. היו המון אנשים שפנו אלינו בסיפור שהם כותבים טוקבקים בוויינט ובמקומות אחרים, ולא מפרסמים את הטוקבקים שלהם. אז גם כשמנסים לייצר איזושהי אמירה, לא מצליחים. עכשיו, אנחנו, הירוקים מוצאים שם רע לארגוני הסביבה, לנושאים הסביבתיים. יש הרבה אנשים שחושבים שהירוקים הם אנטי באופן אוטומטי, ושאי אפשר לדבר, ושנורא אטומים. אז אנחנו מנסים להגיע לאנשים גם בדרך אחרת, לפנות אליהם דרך הרגש, דרך אמפתיה, ודרך כעס, ודרך פחד, ודרך אהבה, ולייצר את הרגשות למה שקורה. הכרזות הן כרזות מעולות מכל מיני מקומות אחרים. הנושא של הדגשת הפגיעה בבריאות, בריאות גוף ובריאות נפש, מאוד מושפעת מנושא הגנת הסביבה. גם הכיס שלנו ישפע, כי עלויות הבריאות שלנו, אנחנו נצטרך לשלם יותר על עלויות של הבריאות, אנחנו נצטרך לשלם יותר בגלל העלייה בפגיעה בתשתיות, בגלל שקידוחים ימיים מנוהלים בצורה
כל כך לא סביבתית, אבל גם בצורה שלא מנוהלת, לא דורשים מהם, לא ביטחונות ולא ביטוח כמו שצריך, ולכן הביליארדים שיעלה לטפל באסון דליפה משמעותי בים, אם וכשיתרחש, יגולגל אלינו לציבור. יצחק תשובה, אנחנו מכירים את אהבת התספורות שלו. כל הנושא של ילדים ונוער, גם היום בארץ, יש כבר תנועה סביבתית מאוד מרשימה של חבר'ה, ילדים, צעירים ונוער. ב-15 למרץ יש יום השביתה של ילדים שעוזבים בעצם את בתי הספר, הולכים לעשות עצרת גם בכיכר הבימה. אני קוראת לכם להפיץ את זה הלאה ולגרום לאנשים אחרים נוסיף להצטרף. הילדים והנוער לא מוכנים שיגזלו להם את העתיד, וזה נושא מאוד חשוב. פנייה למצפון ולאחריות. בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות זה להגיע גם אל התעשיינים, גם אל קובעי המדיניות, דרך החברים שלהם, דרך המשפחה שלהם. ראיתי תוכנית עם עמוס רולידר, המומחה לגידול ילדים, שישב עם מנחם הורוביץ, והם דיברו עם ילדים ונוער על אלימות כלפי ילדים בוואטסאפ. ושכשאתם רואים, ומה שהם דיברו שם עם הילדים, שאם אתם רואים שמתנכלים לילד אחר, צריך גם ללכת למי שמתנכל ולהגיד, זה לא נעים לנו שאתם מתנהגים ככה, אנחנו לא רוצים להיות חלק מהדבר הזה, וגם ללכת למי שמתנכלים אליו ולהגיד לו, אתם לא לבד, אנחנו איתכם, אנחנו מבינים את הצורך. אותו דבר אנחנו מתייחסים גם אל התעשיינים ואל אנשי הממשל והמדינה, כי בסופו של דבר אנחנו מדינה מאוד קטנה. וכולנו מכירים את כולם, וצריך להגיע ולהשפיע. והפחדה, מה לעשות בסוף, הפחד בארץ, כולם כל כך פוחדים כל הזמן, ולכן נורא קשה להמשיך להפחיד. אני ראיתי את זה עם מיכל האמוניה בעיקר. יש שריר כמה אפשר לפחד כל הזמן, כל כך הרבה דברים מפחידים פה. אבל הפחדה זה בסוף משהו שעובד. ומתנת האל, אנחנו במדינה מאוד דתית, שהולכת ונהיית דתית יותר, ואיכשהו אני מוצאת את עצמי בשיחות עם אנשים דתיים, שחושבים שהם השמרנים, ואנחנו המטורפים, אבל אנחנו אלה שרוצים לשמר דווקא את מה שאלוהים יצר ונתן במתנה, וצריך לדבר עם כל קהל בעצם במסרים ובנושאים שמעניינים אותם. לא משנה, אני אעבור על זה. אפשר לעשות דברים אחרת. 86% מהציבור אומרים היום שזה חשוב להם, וחברות הביטוח מדברות כבר היום, אנחנו ראינו בעקבות ועידת האקלים שהייתה באום לאחרונה, שחברות הביטוח מתחילות להיות מאוד מוטרדות מהדברים האלה, כי העלויות האלה הצטברו אליהם, והיחידים שלו שם הם הפוליטיקאים. ולכן אנחנו היום נמצאים בתקופה שממש לפני הבחירות, זה הזמן שלנו לפנות לכל המועמדים, מכל המפלגות, לדרוש את הנושא הזה, להצטרף למאבקים הציבוריים. יש הרבה נושאים אחרים שהם על הפרק, כמו האיים המלאכותיים למשל, מה המשמעויות של זה? כמה מבחינה סביבתית, מבחינה כלכלית, יש פה הרבה מאוד דברים שלפני שמתחילים לעשות אותם, זה הזמן עכשיו, כשמדברים על זה ומתכננים את זה, עכשיו כבר צריך לעשות שיתוף ציבור, שזה אומר לכנס את אנשי המקצוע שהם לא מהצד של היזמים והם לא מהצד של הממשלה, כדי לפתור את הדברים האלה כבר עכשיו. כמו שאמרתי, ישראל היא מדינה קטנה של קשרים וקומבינות, ולכולנו יש קשרים ולכולנו יש את הקומבינות, וכל אחד צריך למצוא את החברים שמכירים, את השכנים מהצבא, מבית ספר, מישהו שאפשר לעזור ולהפעיל ולהשפיע. Unless someone like you cares a whole awful lot, nothing is going to be better, it's not, אמר דוקטור סוס. ואנחנו כולנו צריכים להתרכז לדבר הזה, גם על זה אני ארוס, זה שקיפות, איך עושים דברים, צריך לפרסם פרוטוקולים מדיונים, צריך לעשות שקיפות לגבי הסכמי ניגוד עניינים, ומתן בסיסי בקלות, ולא רק אחרי עתירות לבית משפט, ולפרסם את היומנים של הפגישות של הבכירים הרלוונטיים, אם זה שרים, אם זה מהנדסי ערים, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו עושים אותם, המון, המון אזרחים, המון אנשים מעורבים בדברים האלה, צריך לעשות שיתוף ציבור, לשלוח, להגיע בצורה אקטיבית אל אנשים, דרך הארנונה, לשלוח להם אס-אמסים. עכשיו בבחירות אנחנו רואים, כולנו מקבלים המון אס-אמסים פתאום, כל הפוליטיקאים רוצים לשאול אותנו את דעתנו בסקרים, כמו שהם יודעים לשאול אותנו מה הם רוצים, עכשיו הם צריכים לדעת להדכן אותנו גם אחר כך, כשיש תוכניות שנמצאות באזור הבית שלנו. את כל הדברים האלה, ועוד הרבה הרבה, עושה צוות ממש קטן בצלול, זה אנחנו. בנג'י קאנו, יושב ראש שלנו, שהוא איש מדהים, הוא זה שבעצם מכתיב את הטון האקטיביסטי. אני, גלעד ארדן אמר לי, באיזו הזדמנות כשהוא עזב את המשרד, שאני חתיכת מנוולת, אבל יודעת איך לעבוד. ובבחינתי זאת הייתה מחמאה, ואמרתי לו שאם הוא ישים את זה, שהוא ייתן את זה בכתב, אני אשים את זה על הקיר. כי אין ברירה. החבר'ה האלה מבינים רק באותה, כשמתנהגים באותה השפה כמוהם.
ובנג'י הוא זה שלימד אותי להיות כזאת לוחמנית וכזאת אמיצה מול כולם. יש לנו את דליה טל שמנהלת הקמפיינים ורכזת הנחלים, דוקטור יובל ארבל הוא רכז קשרי הממשל, לימור גורל, וכל נושא הים והקידוחים והזיהום של הים, לימור גורלי אחראית על תחום הפלסטיק, סיגל מנהלת את בגיני הים, אנחנו מחפשים עכשיו רכז מתנדבים, אם מישהו רוצה, זה הזמן להצטרף. יש לנו את אנשי הים התיכון בחוף דור, למען שמורות ימיות, ולילך שמנהלת המשרד שלנו. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו, צריך המון אנשים, המון מתנדבים, כל המאבקים האלה שתיארתי ועוד רבים אחרים, אנחנו עושים עם צוות קטן, עם המון מתנדבים, ויש המון עבודה. ובתיו אקטיביסטים, כל אחד במקום שלו, תזכרו 50 גוונים של ירוק, זה יכול להיות בתחום האופנה, זה יכול להיות בתחום המזון, זה יכול להיות בתחום התשתיות, זה יכול להיות בכל, כל כך הרבה היבטים שלכולם יש המון השפעה, והכל ביחד, לא מאוחר מדי לעצור את האסון, אבל יש לנו 12 שנה, ואנחנו חייבים לפעול, ואל תשכחו לבוא למצעד האקלים. תודה רבה. שאלות? כן. הוא אמר לי, כל אחד צריך לחשוב על זה שהוא צריך לדאוג לעצמו. זה אני, מה שאמרת, הימבי, כן. זה פשוט משפט מפתח. שאמר נהג המונית, לא צריך להסתכל מה כולם עושים, וכל אחד צריך לאמץ לעצמו את הערכים האלה. מחזיק אחר של עצמו. ולא נמצא יותר מתנות היום, מתנות במקום חוויות. מתנות במקום חוויות זה אחד הדברים המרכזיים. מה? קש. ובלי קש. מה אתם אומרים לכוח? איך אתם מעורבים בעניין? צלול, כאמור, מתעסק בצד של ים ונחלים. כשיש תחנות כוח שמתוכננות לקום ליד נחלים, זה יותר מעניין אותנו מתחנות כוח בכלל. אנחנו, כמו שראית, עם אובר קפסיטי של עבודה ומעט מדי אנשים, אני לא רואה אותנו לוקחים על עצמנו קמפיינים נוספים לפני שננצח את הנושא הזה של האסדות, שהוא נושא ענק, אבל אנחנו בהחלט עוזרים ובהחלט תומכים ונותנים ייעוץ מקצועי ועוזרים בכל דרך שיכולים. אני קוראת לכם בהחלט להצטרף אלינו ולראות אפשר לעשות. יש כמה קבוצות וכמה think tanks, קבוצות דיון שחושבות מה עושים מבחינת התכנון, והממשלה עושה את זה, כי אין לנו שום תכנון ארוך טווח בממשלה. כן, יכול להיות שיש עוד אותם ספציפית מה הם ממליצים, אני לא מכירה. כן. התקציב של צלול הוא 3 מיליון שקל בשנה. את רוב הכסף אנחנו מקבלים ממוריס קאן, ששמו הפך אולי קצת יותר מוכר לאחרונה בזכות העובדה שהוא היה התומך הגדול של ספייס אל, וחללית בראשית. והציבור, אנחנו אישית, צלול, לא לוקחים כסף מהממשלה בפרינציפ, כדי שאנחנו נהיה עצמאים ונוכל לבקר כל משרד בכל הזדמנות. אנחנו מאוד ביקורתיים גם כלפי המשרד להגנת הסביבה, שממש היום, פרסם כל קורא לארגוני סביבה עם 30 מיליון שקל שהם הולכים לתת, ואנחנו לא ניגשים למכרז הזה. אנחנו סומכים על תרומות מהציבור, מקרנות פילנטרופיות, וזהו, ומקוששים, זה לא קל. כן. כן, זה בדיוק המנגנון שאנחנו רוצים לעשות אותו עכשיו. אנחנו ממש השבוע דיברנו על זה. זה מנגנון, למנגנון של לובי 99 זה מודל מצוין, שבו בעצם הציבור הופך שותף במה בוחרים, יש לנו המון דברים שאנחנו רוצים עוד לעשות נוספים, גם תחומי הסברה, נקודת המוצא שלנו שיש בורות מאוד, מאוד חמורה. אנחנו עכשיו, אחד הדברים שאנחנו מנסים להוביל מול משרדי הממשלה, זה לגרום לכך שהם יעברו איזשהו סמינר, שירכזו כל ארגוני הסביבה ביחד, בעצם יש שם תנועה סביבתית שמצליחה סוף סוף לעבוד ביחד, כדי לנסות לייצר אימפקט הרבה יותר גדול קדימה, ואחד הדברים שאנחנו רוצים לעשות זה לעזור בהסברה למקבלי החלטות, לציבור הרחב, בכל מיני תחומים שונים, ואת זה אנחנו בעיקר נפתח לציבור כלובי 99, כדי שהחליטו מה הדברים שהם היו רוצים לעזור לנו להביא עוד רכזים, כדי שנוכל להתמודד עם הפעילויות האלה.
יש איזה פטנט אוסטרלי שתופס פסולת ברכזים. אנחנו מכירים את הפטנט, וכבר הוא פעיל, לא בצורה הספציפית הזו, אבל אנחנו עזרנו, זה נושא שמאוד מעניין אותנו. והיום כבר, גם בהרצליה וגם בתל אביב, חלק מהנקזים העירוניים, יש להם רשתות בחורף, כדי לעצור ולבלום את הפסולת של הפלסטיק בעיקר, המון לכלוך אחר גם, המון גופות של בעלי חיים. כל הנושא הזה של ניקוי, תעלות הניקוז לפני החורף, זה נושא שאנחנו כל שנה, חודש לפני תחילת עונת הגשמים, מזכירים לכולם, גם אנחנו מזכירים לכולם, שצריך לנקות את הנקזים, כדי להפחית עד כמה שאפשר את הזיהום לים. כן, זה קורה. יש את זה בכמה חופים בתל אביב, צריך שזה יהיה בכולם. תודה רבה שוב, ותצטרפו אלינו. ביי. ב-29 למרץ, בתל אביב, בבוקר, אני יכולה לחזור לכל ה...